אחי, אני חושב שעוקבים אחריי. מה אתה אוכל סרטים? תוציא על פיה. כך, זה מה שיש לי, אני אקצר חודש. מה אני הולך לשכת הסן? תביא על פיה או שתזדן מאוטו. נו, פעם אחרונה, באמא שלי אסי, באמא. יש לך 24 שעות להביא את הכסף, למה אם לא יהיה טוב. בסדר. שבועיים אחי, בסדר? זונה. מה קורה מותק? בסדר, מה איתך? בסדר, תודה, עובדים, התחלתי עכשיו לעבוד קצת עם אבא שלי במפעל, שיהיה עליי קצת כסף. וואלה? שיהיה בהצלחה באמת. תודה, מה, איזה שיעור יש לך עכשיו? מדעי ההתנהגות. וואלה. אתה עושה משהו בערב? מה יש לעשות? רק עובד. And I ways without you, with or without you, with or without you. Through the storm we reach the shore. You give it all, but I want more, and I'm waiting for you. כביש מהיר, הרכב דוהר, חייב להיות בתנועה והוא. הלו. אהלן שירה. שלום, אהלן. מה שלומך? בסדר, מה שלומך? את יודעת מי מדבר? כן, בטיטו. טוב, לידיעתך, החלטנו להקדים את המבצע להיום ב-2 בצהריים. מה? למה? אבל הבנתי שאין שום דבר מיוחד. אז ככה, תראי, יש לנו מקור מוסמך שהערב תהיה פעילות. אז את יודעת, אני סומך עלייך, שתדעי מה לעשות. כן, אל תדאג. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין. מה קרה? אסי ברדוגו, אתה עצור בחשד לסחר בסמים. שמור על שתיקה. בא איתנו לתחנה, אסי. יש לך משהו השביל להגיד? הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך רינה, לא זוכר, חזרינה. מה יש לכם להגיד על המצב בכלל? מצב, איזה מצב? המצב, מה המצב? המצב על הפנים. למה על הפנים? סיגר מזרחית, מספיק. חלומות! על ראובן, יסואני! איפה הסיגריה שלי?